בואי מידל, את יכולה להיכנס. מה צבע הברך? סגול. ואיך את מרגישה עכשיו? עדיין יש כעס. איך עברו האימונים השבוע? הרגשתי לא שבוע. שבורה, נקועה, לא מקבלת שום כדור, רק זזה מצד לצד. מבטיחה לעצמי שמשהו עומד לקרות, אבל יודעת שזה רק רעיון. שוב נתנו לך לעשות קבלה באימון? אני שונאת אותך. אני מתלבשת רק במדים מכוערים, אני חיים, אני חיים מתפוצצים, אני ב-500,000 החסמות המובילות בליגה, אני הגנתית, אני אקשן, אני הרימון של הפפן, אני מריחה פלנגון באטה, אני יוצאת עם זר בקטע גבולי, אז מה? איפשהו בתוכי אני עדיין מוסרת שלא פגשה את עצמה? אני קבלן שקרן, אל תיגעו בי אף פעם, אם אני אמות זה יהיה בבדיקות מנוחה בקטע עקרוני, כל סימן מסמל תקופה, גם הקרח, מסמל את העבר הפוצח, גם המגונן, אני מכירה את יוסי חי, הוא דווקא בחור נחמד, ארקוקס זה לחלשים, אני יותר יפה מאלכס אוסוגי, אני אקדמאית חריפה שיוצאת עם סטודנט באסה, אין לי אייסים, רק לפעמים, איפשהו הגבר שהכי הסתדרתי איתו זה גל גלילי. אני משחקת במטה אשר ואורזת פתיתים בחדר אוכל, אני משחקת בחדר ומקנחת כל יום את האף על בורקס, אני חזרתי מנוש, אני חוזרת לעודש, אני שמה ברקיעה אחת כי זה מקרקע. אני מסתרקת עם דן שיראי, אני מובילה זמון עם רוני באיגוד בלי נוימן, אני מחקתי את הסטטיסטיקה שלי כדי לעשות ריסטארט עם הליגה הזאת, אני מתלהבת מן התרנים ביוטיוב, אני אוהבת שפיגל, אני שונאת שפיגל, לא בוטחת בזרות, אני מאמינה בקרח כקוביות. אם למדתי משהו אחד בחיים שלי, זה לא לעשות משוכות בעין החורש. השוקולד של יהודה עושה אותי צמאה, גם תמרים. אני מאמינה בקינזו כתרופה. בוא נגיד שאני לא מבדילה בין אניטה לקרן. בוא נגיד שאין לי הגנה. אני כבר לא בקשר עם הגומיה. אני מאמינה שאין אובייקט ואין סובייקט, רק פפר. אני שיגוע, אני פה, תשות מתחלפות, אני גם פה, אני עדיין פה, אני עילוי. אני עושה חלטורה בחופים. אני מסירה עוקב מהאיגוד באינסטוש. אני לא נצר למשפחת בר נצר. אני לא סובלת את הגרלת הגביע. ידי טוב שלי מצליב. אני אמצע נמוכה. אני הפורשת הכי טריה של הליגה ביצ'ז. אבל משלמים לך אותו דבר, למרות שיש לך מנוחה 3 רוטציות. ולא מאשימים אותך בהפסדים, ואת עושה תפקיד שאף אחד לא רוצה לעשות. ויש לך חסימה, אבל גם הגנה ב5, ואת במרכז העניינים, ואת נדירה. כל כך נדירה. 2-3 היי!